טוב, אני אפתח בהערה אישית, ואז אני אבוא לנושא עצמו. הגמרא אומרת במסכת מועד קטן לגבי אחד המורים, אמר שם לחברו, תיזהר בהספד שלי, או אחים בהספדה, כי אתם קאימנה. תיזהר כשאתה מספיד אותי, או תעשה עבודה טובה, כי אני אהיה שם. וקצת אני אומר בתחושה פה ש... בדחילו רחימו, כי אני מרגיש שיש שם יסדים מביטים, מציצים מן החרקים ומסתכלים מעבר לכתף שלי וקצת מביא לידי איזשהו תחושה של חילו רעדה. אולי צריך ללמוד מזה, כשמדברים גם אברהם אבינו ומשה רבינו צריך באותה תחושה, אבל כמובן שדמויות שהכרנו וראינו כשהעברתי שיעורים והמיטל ישב בפינת בית המדרש, זה הפחיד אותי. אז אני מרגיש עכשיו כאילו יושב בפינה פה ולכן קצת מפחד. עוד הערה אחת, הוחלט שימי עיון השנה יהיו גם לכבוד הישיבה יובל ה-50 שלה. אני בדרך כלל מאוד מתואם עם הרב גיגי שאנחנו עובדים יד ביד בהנהגת הישיבה. אנחנו לא מתואמים כנראה כשמדובר לגבי בחירת נושאים לימי עיון של מכללת הרצוג, והנושא שהוא הביא לך בוקר מאוד דומה למה שאני בחרתי. הוא דיבר על דקה של הישיבה, אני אדבר על דקה של ראשי הישיבה. בכוונה לא הלכתי לשמוע אותו, למרות שזה מאוד סקרן אותי, לא רציתי להיות משוחד, או גם לא רציתי שאני ידע שהוא גנב, וככה אני אוכל להגיד את זה מבלי לדעת שהוא כבר אמר את זה, אבל אני גם באמת לא רציתי להיות משוחד, אז אם מי שיהיה שם הבוקר, אז יעשה הנגדה והשוואה וידווח לי אחר כך. טוב, הישיבה אכן פתחה דלתי בית המדרש בפני לימוד תנ"ך. אני לא מספיק היסטוריון, לא עבר מספיק זמן, אני לא יודע לנתח את כל הגורמים, האם זה חלק מהישיבה לארץ, או זה בגלל תחלטה מודעת שהתקבלה, כרגע זה לא כך משנה. מה שחשוב לי בעיקר, ישיבת הר הצופים קיבלה בתחילת דרכה החלטה לפתוח את השורות, או לפתוח את בית המדרש, לימוד תנ"ך משמעותי ומעמיק. בצורה פרדוקסלית, הנעשה פה לא תמיד נזקף, לא תמיד זוהה עם ראשי הישיבה, כי עיקר עיסוקם היה בתורה שבעל פה, וביום יום, בשוטף, הם עסקו באמת בתורה שבעל פה, הם גם תיעדפו בעולם בית המדרש, וכעולם בית המדרש, הם אכן תיעדפו גם את תורה שבעל פה, על פני תורה שבכתב, בעקבות הגמרא מסכת גיטין, לא קראת הקדוש ברוך הוא ברית עם ישראל, אלא תורה שבעל פה, לא אסביר כרגע את התיאולוגיה מאחרי זה, אבל בסופו של דבר, מעמדו שהלומד ועמידתו כלפי הקדוש ברוך הוא בתורה שבעל פה, שונה, לפחות במסורת הליטאית ישיבתית, מזה שהלומד בתורה שבכתב, ועל כן הם אכן עסקו בעיקר בתורה שבעל פה. ולכן באיזשהו מקום, נגיד, הנעשה בתחום התנ״ך לא תמיד יוחס אליהם, אם כי מי שקורא, אני קראתי הבוקר והיום בצהריים די הרבה חומש, רוב החומש שכתב בנושא, תמיד נמצאים את הרב מיטל יחיד בצורה מודעת ועקרונית לעסוק ב... שהעיסוק בתנ״ך יהיה חלק מבית המדרש, אבל אחר כך באיזשהו מקום אף אחד לא כותב השיטתו או גישתו. והאמת שהרב עמיטל אין לנו בכתובים כמעט מתורתו, אני מקווה שבעזרת השם יצא לאור סיכום של שיחותיו. נכון לעכשיו אין כמעט בכתובים דברים שהוא כתב, שיחות נאמרות בליל שבת, אין מכשירי הקלטה ו... יש רק סיכומים, קצת יצא מדברים שהוא אמר על העקדה מסביב לחגים. אין באמת כמעט חומרים כתובים מתורת אב עמיטל בנושא לימוד התנ״ך. מאבא יש קצת יותר, הוא התייחס גם בכמה במות כתובות, בעיקר הוא התייחס בבמות הכתובות למתודולוגיה, איך לומדים תנ״ך, מה הגישה הנכונה.
יש כמה מאמרים, יש אב סבתו במבקשי פניך, גם כן תחקרו אותו במחאות בנושא הזה בהרחבה, ויש שם פרק שלם שעוסק בכך. ויש גם שיעור שהוביל בימי עיון פה בתנ״ך בשנים עברו, אחד השיעורים שהוא העביר תומלל ופורסם אחר כך בסדרה שנקראת תורת עציון, אבל מיטל משום מה מעולם נביא בימי עיון. אני לא יודע את הסיבה המדויקת לזה, אבל בסופו של דבר, באומה עובדתית, אבא העביר פה שנתיים שלוש, משהו כזה, ואבא מיטל מעולם לא העביר בימי עיון בתנ״ך. אז ממילא אין פה שום דבר כתוב. אז מה שכן, אני אדבר קצת בהתחלה על מקום שהתנ״ך תפס בעולמם, אבל בעיקר נדלה מתוך השיחות, וזה מציב איזשהו מחסום מתודולוגי מסוים. א', עולמם של אב עמיטל, ופה אני חוזר קצת דברים שאמרתי לפני 8 שנים, הוא נפטר יומיים לפני תחילת ימי העיון לפני 8 שנים, והיה איזה עצרת הספד. אב עמיטל נשם תנ״ך. הוא נשם תנ״ך במובנים רבים. עולמו הקיומי ניזון מזה הרבה מאוד, כשהוא דיבר, עכשיו מדבר ביום עצמאות, או אחרי רצח רבין, או כל מיני הזדמנות אחרות. הוא דיבר גם מתוך התנ״ך, הוא פותח ומקריא פרק של הנביאים, האמת, וזה היה פרק של הנביאים של אדם שנשם, והיה בדיאלוג פנימי עמוק עם זה, אחרי מלחמת יום הכיפורים, כשנפלו לו עלינו 8 תלמידים מהישיבה, אבל מיטל כינה את חובת הספדים 8 נסיכי אדם, כי הוא ישר עלה לו מיד באסוציאציה, בלי מחשב, הפסוק בתרי עשר, וקימם שבעה רועים הוא 8 נסיכי אדם. הוא חי תנ״ך, הוא גם חי תנ״ך במובן הזה שאחרי התנ״ך, כשהוא דיבר למשל אחרי רצח רבין ביום העצמאות, הוא דיבר כנביא, הוא דיבר באמת שם כמעט פוזה נבואית, וזה ניזון במידה רבה, לא מבוטלת מהעיסוק בתורה, מהאידיאולוג הקיומי המתמיד עם התנ״ך. אבל בפועל, אם אני רוצה לדבר על פרשנותו, יש כאמור בעיקר מהחומש, כי ראשי ישיבות עדים שיחות בליל שבת, בליל שבת עוסקים בפרשת שבוע, אז כל החומר שקיים הוא בעיקר מ5 חומשי תורה, ומזה אני אצליח להסיק, אני רק כמו שאתי קודם, לא חושב שהוא נשם את התנ״כי, זה לא גישה פרשנית, זה רק עובדה ביוגרפית קיומית, אבל באיזשהו מקום היא חשובה. טוב, עכשיו, אם אני בא לגשת לנושא עצמו ולסיים את ההקדמות, בשביל להבין, או בשביל נאמר כך לאפיין את גישתם פרשנית של ראשי הישיבה המייסדים, שחשוב להבין או לנסות לסרטט איזו תמונה מה היה הפרשנות התנ״כית בציונות הדתית, או בעולם הדתי נאמר את זה, כאשר בעצם התחילו לפעול כאן מתוך הישיבה או בכלל. בשביל למקם את זה, אני אתחיל כך, הייתה, אפשר לדבר על פרשנות מסורתית מהסגנון ששאל בכיפה בעולם הדתי, שממשיך לשאול בכיפה בעולם החרדי. אם אני צריך לאפיין את זה במשפט או שניים, בידור בזה מיזוג של תורה שבכתב עם תורה שבעל פה, ראיית התורה שבכתב, או בעצם פחות עיסוק בתורה שבכתב כשעצמה, אלא התורה שבכתב היא התשתית שעליה יושבת התורה שבעל פה, ודרך המכלול והשילוב והמיזוג שלהם התנ״ך, או יותר התורה אומרת, מתפרשת. כמובן זה הולך יחד גם עם עיסוק הרבה יותר קטן בדיוק כתובים, עיסוק הרבה יותר משמעותי בתורה. בכל זאת זו גישה אחת של, נקרא לזה הגישה המסורתית. גישה שנייה שהייתה מאוד חזקה לפני 50 שנה, תפיסה שראיית, הייתי קורא לזה ככה, מחוגי מרכז הרב במידה רבה, תפיסה, הייתי קורא לזה הלאומית רוחנית. זאת אומרת, קריאת התנ״ך כאשר מתמקדים בדרמה הלאומית ובמהלכים אלוקיים שמלווים את זה,
זה במידה רבה מעמיד במרכז את ההיסטוריה, את הארץ, ואיך אלוקים מנהל את העולם מלמעלה. למשל, הרש"י הראשון על התורה תופס מקום מרכזי, כי הרש"י הראשון על התורה באמת מגדיר את התורה כדרמה של ארץ ישראל. לפי הרש"י הראשון על התורה, ספר בראשית היא בעצם הדרמה של ארץ ישראל, ולא הדרמה של אביר האמונה, או הדרמה של יוסף והאחים, זה בעצם הדרמה של הנחלת הארץ, הגלות מן הארץ, החזרה לארץ וכן הלאה. ושוב, אותו עולם פרשני, למשל רש"י זה תפס הרבה יותר מקום, מאשר הרמב"ן באותו מקום, שמסביר למה התורה הייתה צריכה להתחיל מבראשית, בשביל לספר את עיקרי האמונה ואת הדרמות האנושיות של ספר בראשית מלא ימיהם. ככה, בעולמו של רש"י הראשון, העובדה שספר בראשית עוסק בתא המשפחתי בצורה נרחבת איננה כל כך משמעותית, כי זה בעצם, כי ירושת הארץ היא לב הסיפור, וירושת הארץ היא לא לתא המשפחתי אלא לתא הלאומי. במקרה התא המשפחתי וההגדרה הלאומית הלכו ביד ביד באותה תקופה שעברה מבינו, אבל לא הדרמה המשפחתית היא זו החשובה. למשל, לוקחים את הסיפור של גירוש הגר, או גירוש הגר וישמעאל. לא, פחות מעניין הדרמה האנושית, יותר מעניין ההשלכות, נקרא לזה הלאומיות, של מה זה אומר על יחסינו עם הישמעאלים, מה זה אומר על הזכויות לארץ, ופחות מה הדרמה בין אבא שמקבל צו אלוקי לשלח את בנו, וכן הלאה. אותו דבר, בתפיסה כזאת, תופסת גישתו של הרמב"ן על מעשה אבות סימן לבנים, גם כן מקום מרכזי. ומה שהרמב"ן עושה, באותה תפיסה של מעשה אבות סימן לבנים, הרמב"ן במידה רבה מפקיע את המשמעות של הסיפור בשעתו, בהווייתו. הוא בעצם אומר, הסיפור חשוב בתור סמל, בתור, הוא מקדים את המאוחר, ההשלכות שהסיפור בעתיד לבנים, כאשר הבנים לכאורה הם אלו שלאחר מכן לא האדם הפרטי. זאת אומרת, אם מעשה בצלן לבנים זה היה בשביל חיים או דוד או בשבילי או בשבילך, אז מה פתאום? אברהם אבינו יותר חשוב ממני, אז אברהם אבינו לא צריך את סימן בשביל החיים שלי. אבל אם אברהם אבינו הוא אבי האומה, ומעשה האבות סימן לבנים, הכוונה לבנים בתור עם ישראל. ואכן, יש באותה אסכולה, הרמב"ן הזה למשל מקבל גם כן מקום מרכזי, ומאותה סיבה. הוא בעצם, כמו המוקד התנ"כי, הופך להיות כזה הלאום. לא מקרה, או מה זה קרה, אני חושב שלא מקרה, שגם בבוד השנים, ואני קצת קופץ קדימה ואולי חורג מהגבולות, אותם חוגים גם אחר כך ידברו נגד תנ"ך בגובה העיניים, יש איזה הרבה סיבות. אבל העובדה שמבחינתם לב התנ"ך הוא ממילא לא היחיד, הוא ממילא לא הדרמה האנושית, אלא מוקד התנ"ך הוא הסיפור הלאומי, אז זה מאפשר, לשים, לעצוב ולהגיד, אל תתעסקו בצד המשפחתי, לא רק שזה מנמיך את הדמויות, זה גם ממילא לא חשוב, זה ממילא הנקודה הפריפריאלית, מחירות, עצם העיסוק בשאלות הפרטיות, נתפסות כטריוויאליות, מקימה זה האדם הפרטי, גם אם הוא מגדולי האומה, אל מול האומה אמרת וכו'. זאת כאמור גישה שנייה שכמובן קיימת עדיין, והייתה מאת גישה מאוד משמעותית. גישה שלישית, אני אכנה אותה פה, גישה גוש אמונים. מיוצג על ידי דמויות כמו יואל בן נון ואחרים, שבמידה רבה שמו את הדגש על ארץ ישראל, לא המהלכים הלאומיים האידאיים, אלא ארץ ישראל ברמה ההיסטורית, הארכיאולוגית, הגיאוגרפית, זאת אומרת, עיסוק רב בגיאוגרפיה, עיסוק בריאליה המציאותית, וכמובן במרכיב הפוליטי. לאבא היה המון שנים ויכוח עם רבי יואל, מה יותר חשוב, או מה הישיבה צריכה לשים דגש, נביאים ראשונים או נביאים אחרונים? כשרבי יואל כל הזמן דחף בעד נביאים ראשונים,
בכל הזמן, ומסיבות שאין בהמשך, הוא כל הזמן הדגיש שבעיניו יותר חשוב מהנביאים האחרונים מאשר נביאים ראשונים. כמובן, זה גם יותר קשה, אבל זו בעיה, זו בעיה אחרת. וגם, עכשיו יותר מזה, גם כשאתה לומד נביאים האחרונים, כמה אתה שם במוקד את הרקע הפוליטי-מדיני. בסופו של דבר, יש, לכל הספרים הללו יש רקע פוליטי-מדיני, הם כבר מתחילים. זה יש אשר חזה בימי המוץ יאשיהו, אומרת המון וכולי, ומי שמשל מכיר את הפרשות של רבי יואל, אז פרשתו של רבי יואל היא נותנת מקום רע והבנת הרקע המדיני-לאומי בקריאת ובלימוד הנביאים האחרונים גם. וזה בניגוד לתפיסות האחרות, שהנביאים האחרונים באים לדבר על המצב של האדם והרקע הוא יחסית בשוליים. כמעט צריך להזכיר את הרב ברויר, חברו הקרוב של הרב עמיטל, שעמיטל הביא אותו פה ללמד, שבמידה רבה מיקד את לימוד התנ״ך מסביב לעיסוק בשביל שבהתמודדות עם הביקורת, אני לא רוצה כרגע להתחיל פה לתאר את כל שנת הבחינות שלו, אני מניח שהדברים ברמה זו אחרת מוכרים. באופן בסיסי אתה בא ומתמודד אל מול מול השאלות של הביקורת, מתמודד עם השאלות, נותן פרשנות שברמה זו אחרת מכשירה את המתודה או מגיירת אותה או איך שהוא נקרא לזה. זו כמובן אסכולה נוספת. יש את האסכולה של נחמה ליבוביץ' זצ"ל ובית מדרשה, שזה, הייתי קורא לזה ככה, קריאה ספרותית, הקריאה ספרותית מאוד צמודה לפסוק הבודד. עיסוק רב בפסוק הבודד, בסופו של דבר היא מטפלת הרבה מאוד בשאלות, גם בשאלות שמעבר לפסוק הבודד, אבל תמיד הקריאה והמפגש עם הטקסט הוא דרך היחידת הפסוק הבודד, והקשיים שלו אגב גישה שמשקפת במידה לא מבוטלת, גישות שהיו גם בעולם הספרותי של, של התקופה, שקריאה צמודה וזהירה מדוקדקת ביותר של ששורה או שניים בשיר, וזה מידה רבה העולם שהיא יצגה, ולא רק היא מת, יש עוד כמה וכמה... מה? היא לימדה בישיבה, כן, אחרי לימדה בישיבה בשנים הראשונות. זה גם מאפיין גם ספרים נוספים שיצאו באותה תקופה, דהיינו קריאה ספרותית, וקריאה ספרותית מידה רבה מסביב ל... כזה פסוק הבודד. מי שרוצה, עכשיו מי שרוצה לראות את כל, לא כולם, אבל חלק מבוטל מהמגמות הללו, למעט החרדים בסורתי, שמעתי בהתחלה, אז, אולי למעט שני הראשונים בעצם, יכול להסתכל בסדרת דת מקרא. סדרת דת מקרא היא בעצם אולי הראי הטוב ביותר, להכיר אותם הפרשנות של הציונות הדתית לפני 40 שנה, כשהסדרה הזאת יצאה לאור, ובמידה רבה גם בימינו היא עדיין נמכרת היטב, היא עדיין משקפת במידה לא רבה, בסדר, היא עדיין משקפת במידה די טובה את הרבה מאוד, את הנעשה בתחום, היא ממשיכה להימכר היטב, היא, נכון, זה בעצם ראי, ומה יש שם? יש שם, הייתי אומר, לא מעט מכמה מקומות שתיארתי פה, יש שם גם את, יש שם גם את הצד הפוליטי הארכיאולוגי, יש שם את, את, את הפזילה מאת, או ההתמודדות עם הביקורת, יש שם פרשנות מילולית הרבה, וזה בעצם משקף את ה, פחות או יותר את, ה, את העולם דאז. וכאן אחרי הסקירה הזאת ש... אם היא לא מדויקת עד הסוף, או היא לא, הוא כל הסוף מקווה שהיא לא גם, היא גם לא מזייפת יותר מדי, לפחות זה מה ש, לפחות מה שאני רואה, וכדאי גם להזכיר בהקשר, אם כבר דיברתי על ספרים, גם כדאי להזכיר בהקשר הזה, את המעבר מקורות גדולות לתורת חיים, מקורות גדולות ב, נגיד שיקייב, או ביטי, מעבר לכמה מהפרשים הקלאסיים, כמו רש"י, רמב"ן ו,
כדומה, מקורות גדולות שכולל בתוכו גם פרשנים, שמה שקראתי בהתחלה, הגישה יותר מסורתית של שוב התנ״ך עם, עם, עם מגמות של תורה שבעל פה, עם אורחי, עם כלי יקר וכדומה, יש פה לא מעט דרשנות, הוחלף בתורת חיים, שזה בעצם שלמה, הוציאו את הדרשנים ממאה ה-16, מאה ה-18, והמירו אותם בפשטנים ספרדים. רד"ק, סג, ו... או בעצם פשטנים מביניים, אם הייתה נכון, יהיה לומר. בעצם הכניסו, הוציאו את אור החיים ושמו את החזקוני או את הרד"ק, או את הגייסת בחורשו ו... וכן הלאה. בעצם זה היה מעבר, בואו נוציא את המרכיב הדרשני, מדרשי יותר, ונכניס את, הד... את המרכיב הפשט למרכז הזירה. טוב, עכשיו אני אתחיל לנסות לאפיין את מה שהוגדר כנושא של השיעור הזה, את דרך פרשנותם של שלושת המייסדים על רקע הדברים הללו. כי אני חושב שבסופו של דבר שניהם לא עשו אף אחד מהדברים האלו. כל מה שמניתי עד עכשיו, אפשר, הם הכירו את כל המגמות האלו, אפשר לומר שאפשר למצוא אולי כמו תמיד, אצל כל מפרש טוב, אתה תמצא איזשהו לקיחה מפה, השפעה משם, כל מפרש טוב, יש בה איזה פסיפס מסוים, אבל הגישה הבסיסית של שניהם, אני חושב, הייתה די שונה. אבל פה אני צריך קצת לפרט יותר. א', יש הבדל מסוים בין אבא לבין אב עמיטל, ראשי, נקודה אחת מרכזית. אב עמיטל בתחילת דרכו, וכשאמר בתחילת דרכו, זה לא שבסוף זה לא היה, אבל זה הרבה יותר בלט בהתחלה, ואני לפחות חש שהיה מעבר במשך השנים. בתחילת הדרך, הדרך אני מתכוון לדרך כאן בישיבה, אני לא הייתי בחיים כשהוא היה ברחובות, ובוודאי לא הכרתי אותו טוב, ומעשיו דאז, כאשר כשאמר היה פה בישיבה, בשנים הראשונות, המרכיב הלאומי מרכזי, ודאי בשיחות שלו, אומרת, הוא בעיסוק בספר בראשית, בלט הרבה יותר. אני בהחלט זוכר שיחה שהוא נתן בליל שבת, בפרשת לך לך נדמה לי זה היה, שבו אמר חד משמעי, אומרת, התורה לא תתעסק בחיים הפרטיים של משפחה, לא משנה איזה משפחה שזה לא יהיה, אלא זה כמובן מסמל דברים הרבה יותר משמעותיים והרבה יותר... הרבה יותר גדולים, היינו בעצם עמדת הרמב״ן שמעשה עבוד סימן לבנים והוא הזדהה עם זה ואני זוכר בפירוש מחק כנגד הניסיון להסביר ספר בראשית במסגרת התא המשפחתי. אני לא יכול לומר שהוא נסוג מזה, אני לא יכול לומר שהוא חזר בו, סליחה. אני כן יכול לומר שאני חושב שבמשך הזמן העיסוק יותר בארץ אתה נבנה אדם ובמרכיבים האנושיים הלכו והתגברו ומה שבטוח שהוא עסק המון באדם ובעולמו גם במסגרת ספר בראשית. מי שעסיק סיכומים על השיחות שלו למשל פרשת נוח והמתחים של נוח והעולם של נוח אל מול בני דורו יראה בוודאי עיסוק לא מבוטל באדם ובמעמדו. אז יש הבדל מסוים בין, כשמעתי קודם, בין אבא לבין אב עמיטל, יש כאילו נקודה נוספת, וזה כמה הרקע שלהם. במובן הזה ש... או, כי אני כבר אמר עכשיו נקודה מרכזית, אני חושב ששניהם באו מתוך תפיסה ספרותית לתנ״ך, דבר שהיום הרבה יותר מובן מאליו, הרבה יותר מקובל, ואני בכוונה סקרתי פה את מה שסקרתי, גם בשביל להנגיד, להבין מה הם לא עשו, אבל גם יש מקום שאדגיש שתפיסות ספרותיות שהיום נתפסות כמתבקשות, לא היו כל כך בנמצא. זאת אומרת, היחידה שבאמת עשתה בזה, תנחה מלייבוביץ' וגישתה, רק שגישתה הספרותית הייתה שונה, ונדבר על זה בהמשך. וכאן, אם באים לגישה ספרותית, יש כמובן, אז ברור שזה מאוד שונה אם אדם בא כאשר הוא, יש לו רקע משמעותי בעולם הספרות, בין אדם בא בלי רקע משמעותי בעולם הספרות.
אז כמו כך, רב עמיטל היה חוש ספרותי אדיר. הוא באמת, הוא תמיד נהג להתפאר בזה שהוא גמר כיתה ד' ותו לא, ובזה הוא גמר את ההשכלה הפורמלית הכללית שלו, אבל היה לו חוש ספרותי עדין ומרשים ביותר. אני אתן דוגמה לא מתחילה לתנ"ך, מתחילה מדרש, אבל היא רק בשביל המחשה. כשהוא היה מנתח את הסיפור של מרים בת עלי בצלים, למה יש משמעות לשם שלה, ומה הסמליות של בצל, ומה יש בבצל שהוא מיוחד לסיפור הזה, ואיך המטאפורה תורמת את הסיפור, וכן הלאה, היה לו חוש ספרותי מאוד מפותח, והמקום שהוא מצא בזה ביטוי דרך המדרש. הוא עוסק המון במדרש, מעט, הרבה פחות בפרשנות, ופרשנות שבדרך כלל הוא משתמש הרבה ברש"י. בין היתר כי רש"י משתמש הרבה במדרש. אז כמובן הוא הכיר את כל הרמב"ן, את כל הקטעים הקלאסיים ברמב"ן הוא הכיר כמובן, והוא הכיר הרבה מאוד פרשנים, אבל כשהוא היה צריך לתת שיחה, כמעט תמיד זה היה מתחיל עם ציטוט מרש"י. כי, וכמובן, זה לא מקרה, אני חושב. זה לא רק שהוא יצא סתם, כי רש"י באופן מסורתי הוא כאילו הטקסט המתבקש, אלא עולמו של רש"י הוא עולם מדרשי. הרבה יותר מאשר רוב המפרשים האחרים, תחילת חיים לא יכול לחסל אותו כי הוא רש"י. ובתוך העולם הזה היה לו קהל נרחב. ואז, בעצם אומר ככה, המיטה להשתמש בגישה ספרותית ומשמעותית לתנ"ך עם המון מדרשים, כי המדרש עושה זאת גם, וניתוח באופן בסיסי מצבו של האדם. פחות ניתוח מדוקדק של הטקסטים, אלא ראיית מכלול שלם, מעמדו של האדם בתוך הסיפור הזה. עכשיו, הדברים האלה יחזרו בזה, אני חושב שהוא כן דמה לאבא שלי, רק בהבדל אחד, שכמום את הרקע היה שונה. וכן, אני אתמקד בזה בעיקר באבא, גם כי כשמעט בהתחלה יש יותר חומר כתוב, וגם כי זה באמת יותר בולט. טוב, עכשיו אני עובר לנקודה הזאת. א', הגישה אכן הייתה ספרותית. עכשיו, פה אומרת, אני קצת רוצה לחדד את הנקודה הזאת. מה פירוש גישה ספרותית? במחרת, הכוונה לקחת מתודות מעולם הספרות, ליישם אותן לתנ"ך. זה נכון, אבל בואו ננסה קצת לפרוט את זה יותר לפרוטות. באלף, זה מידה רבה אומר, בואו נתחיל מה זה איננו. זה איננו למשל גישה היסטורית, וזה איננו גישה כאמור שמחפשת איזושהי סמליות מחוץ לדרמה של הטקסט עצמו, או נאמר ככה, לא רוצה לוותר גם על הדרמה שבתוכו. אז למשל, מסכת סימן לבנים, דברים בסגנון הזה. עכשיו, גישה ספרותית תכיר בכך שלפעמים הטקסט משדר לך גם איזשהו נקודה סמלית. למשל, הרמב"ן מתעכב על זה בהרחבה בפרשת תולדות, שסיפור הבארות שחפו עבדי יצחק, זה איננו סיפור מריבה על מים, אלא זה מסמל בית המקדש, אבל שם זה חריג. מדוע זה חריג? כי הכתוב מדגיש כל כך הרבה מאמץ ואנרגיות בשמות של הבארות, שהוא כמעט אומר לך, שים פה שלט, שזה משהו הרבה יותר משמעותי. אבל אם זה בעצם המריבה בין רועי יצחק ורועי גרר, התפיסה הייתה, יש איזה משמעות לדורנו, כי טבע האדם הוא דומה. מאותן סיבות שיצחק והפלישתים מסוכסכים, גם אנחנו הפלסטינאים יכולים מסוכסכים. מאותן סיבות שהגר ושרה לא מסתדרים, אז או המריבה שגרשת המה הזאת, כי לא ידעש בין המה הזאת, בין יצחק, הוא גם רלוונטי לעצמנו. אבל זה לא כי הכתוב מספר סיפור סמלי בלבד. יש שם דרמה אנושית, ויש שם סיפור כשעצמו. וכפי שאמרתי קודם, את כל הקטע הארכיאולוגי, היסטורי, פוליטי, נתפס, קיבל חשיבות משנית, אצל אבא מיטל פחות אולי, אצל אבא שלי ודאי, וכמו שאמרתי, הוא התעניין בנביאים האחרונים, לא בנביאים ראשונים,
ואורה בזית המוקדם, אז יותר נכון לומר כך. וגם בימים האחרונים, בעיקר במשל, לאו דווקא הרקע שקרה בכלל כמיש או משהו כזה, אלא פרק ביחזקאל שעוסק באבות יחיו בוסו ושני בנים תיקנה, ואומרת, כי בזאת מתעלה להשכב ידוע אותי, כי אני השם עושה צדקה במשפט הארץ, ודומיהם. אלו היו הנקודות. אז זה א', לא גישה כמו לאומית היסטורית, שנית, גם לא הוטרד מכל הבעיית הביקורת. אני בהקשר הזה רוצה לצטט גמרא בבטרא, שהוא פעם ציטט בהקשר הזה. אם אומרת ככה, זה בבטרא דף ע"ה עמוד א', ושערייך לבני אקדח, פסוק ישעיהו שנקרא בעוד כמה שבועות, כי עד דייתי רבי יוחנן וכדריס, רבי יוחנן ישב ודרש, עתיד הקדוש ברוך הוא להביא אבנים טובות ומרגליות, שהם 30 על 30, אמה אני מניח, וחוקק בהם 10 על 20, ומעמידם של ירושלים, הוא יביא יהלומים בגודש הסלעים, ומעמידם בשערי ירושלים, כאילו שערייך לבני אקדח, לגלג עליו אותו תלמיד, השתא כבעתא דציצתא לא משכיחינן כולי, לא משכיחינן, אנחנו לא מוצאים היום יהלומים שהם בגודל של ביצה קטנה של איזה עוף קטנצ'יק, כולי היי משכיחינן, האם ייתכן שנמצא יהלום בגודל של סלע, לימים הפליגה ספינתו בים, חזה מלאכי השרת, דייתי וקמין סבנים תאות מרגליות, שמלמד הלמד, הוא ראה שם בקרחי הים, מלאכים שמנסים אבנים בגדלים כאלו, הגיע לדרום אפריקה כנראה, וחכו בהם 10 ברום 20. אמר לו, אז אמר למלאכים, הני למען, מי מיועדות המרגליות הללו, אמרו לי שעתיד הקדוש ברוך הוא לעמידם בשערי ירושלים. עתה לקמד רבי יוחנן, חזר רבי יוחנן ואמר לו, דרוש רבי, לך נה לי דרוש, כאשר אמרת כן ראיתי, דהיינו, בהתחלה לגלג עליו ולעג לו שמדבר שטויות. הנה, ראיתי בעיניים שלי, אז לך נאה לדרוש. אמר לו רבי יוחנן, ריקה, אלמלא לא ראית, לא האמנת? מלגלג את דברי חכמים אתה, נתן עיניו בו ונעשה גש העצמות. דהיינו, אולי חשוב לתת תשובות במה החינוכית, אבל באופן בסיסי, אדם ניגש לתנ״ך, הוא מאמין בתנ״ך, לא כי הוכיחו לו שהתנ״ך באמת עומד במבחן הקושיות, ולא כי הוכיחו לו שאכן היה כך וכך, הוא מאמין בו כי הוא מאמין בו, ובמקום אחר הוא כתב את הדבר הנכון, שאדם, אנחנו לא קוראים את התנ״ך ולכן מאמינים, אנחנו מאמינים ובגלל זה קוראים את התנ״ך. וממילא, הוא לא כך הוטרד מהבעיות הללו, מטורת שעת הביקורת כנובעת מן המקום הראשוני שלך, איפה אתה נטוע בעולם האמוני שלך, אם אתה נטוע בעולם האמוני אתה מקבל את התנ״ך ומזדהה איתו, ואינך זקוק לכמות הוכחות מבחוץ. ולכן בעצם, אם אני אסכם את זה, העיסוק בתנ״ך מבחינת שני ראשי ישיבה מייסדים, לא היה עם איזשהו עין פוזלת החוצה. לא לממצאים הארכיאולוגיים, לא למזרח הקדום, לא לביקורת, לא לאקדמיה. זה המפגש, זה בעצם המפגש עם התנ״ך, עם התנ״ך בתוך התנ״ך, ולא לא דרך איזשהו ראייה חיצונית. עכשיו, מה זה מביא אותו? אז פה אני חושב מצטט שורה או שניים מהשיחות עם סבתו. הנושא שם זה תנ״ך בגובה העיניים, לא נכנס לכל הסיפור הזה, אבל יש צד אחד שגובה העיניים שאני מקבל, וזה חוזר לנושא שעסק בו ברחבה, ההומניזם. זהו הצד האנושי של התנ״ך. בעצם כולת המוצא המרכזית, וזה חוזר כמובן לסולובייצ'יק, ולא רק אליו כמובן, אלא גם לחז"ל, זה אמירתו של בן עזאי. זה ספר תולדות האדם, זה קהל גדול בתורה. הדרמה האנושית היא בלב הסיפור התנ"כי. בספר בראשית אין מה לומר,
אבל גם לא רק בספר בראשית. בעצם מעמדו של האדם, מצבו של האדם, האדם הוא היצור שנברא בצלם, היחידה המשמעותית והבסיסית בעולם זה היחיד מול הקדוש ברוך הוא, הנשמה, בשמה של הרמב״ם, שיר השירים, זה הדרמה שהנפש שמתגעגעת לאלוקים, לא עם ישראל, אלא הנפש של האדם, והמצב הדתי הבסיסי הוא האדם הבודד שנפגש עם הקדוש ברוך הוא, בשם ירושלמי, הוא נכנס בית הכנסת, הוא עומד אחרי העמוד ומשיח עם הקדוש ברוך הוא כאדם שלוחש באוזן חברו. משה רבנו בדיקת הצור ניקח כמודל נוסף. וממילא, ומה זה ככה, כאשר הפסוק אומר, והיה אלוקים את כל אשר עשה והנה טוב מאוד, זה כולל את כל המציאות האנושית. זה כולל את הסקרנות, זה כולל את הדחפים, זה כולל את הדינמיקות המשפחתיות, זה כולל את האדם, יחסי ילדים הורים, יחסי בני זוג ועוד כהנה וכהנה. וזה במידה רבה לא רק המצע דרכה הדרמות התנ"כיות מתרחשות, אלא זה המוקד שלהם. והיה אפשר, ולכן בעצם התנ"ך, הפרשנות מתמקדת במציאות האנושית. ואני בהחלט זוכרת אומר פעם אחת בשיחה בליל שבת, א', זה פשוט חשוב לדעת מה עבר אברהם אבינו, נקודה. להבין את הסיטואציה המשפחתית של אברהם אבינו, זה חשוב, בעצם עובדה, חשוב להבין, בגלל שהוא אברהם אבינו, בגלל שהוא הסבא של כולנו, חשוב לדעת מה עבר עליו, גם אין לזה שום השלכות. כמובן, יש הנחה נוספת שבהחלט יש לזה השלכות, יש לזה השלכות לכולנו. עכשיו, כמובן, עולם הספרות עוסק המון במצבים כאלו, והיות שהוא עוסק במצבים כאלו, זה, הכלים הספרותיים מתאימים בהחלט לנתח מכלול, או מה זה כאן, לניתוח של מערכות יחסים. ואכן, הוא בחר כנושאים להתמקד בהם את הנושאים הללו, ושנית, גם משתמש גם בכלים ספרותיים, גם בכלים, לא בכלים, גם בטקסטים מוכרים, בשביל בשביל פרש, אני אתן דוגמה. הוא פעם נתן שיחה, בשביל הראשון שהוא היה פה, הוא נתן שיחה בליל פרשת תולדות על עשיו. בעצם תיאר את עשיו שמתחיל כדמות חלשה, בעצם דמות חלשה שקשה לה להסתדר, ולאט לאט היא מתדרדרת במדרון, ועד שהחולשה מתקבעת, נוצרת דינמיקה של כישלון ועוד מעשה קטן, מעשה קטן, עד שבסוף החולשה הופכת להיות רשע. זה פחות או יותר, אם אני מסכם את זה בשני משפטים. ניגש אליו מישהו אחר כך ושאל אותו אם זה דומה לחטא ועונשו של דוסטויבסקי או העיר שזה דומה משהו, מישהו עשה את הקישור לחטא ועונשו של דוסטויבסקי, אז אבא בביתה אמר לאמא שלי, זה כל השיחה היה לי מה שהיה לי בחי הראש, רק לא רציתי לומר את זה כאילו לחשוף את הקלפים, אבל בעצם כל השיחה בעצם הייתה מבוססת על הנקודה הזאת. או כשאני למדתי באוניברסיטת הספרות, קראנו איזה מחזה של איזה מחזאי בתחילת המאה ה-17, והמחזה לא מי יודע מה, איזה עבד, תחמן שמנסה כל הזמן לרמות את האדון שלו, המחזה לא מערך ספרותי רב, הייתי אומר, אז אבא אמר לי, אז המחזה הזה אני תמיד חושב על פרשת חיי שרה. כי חז"ל הרי מתארים של אליעזר, אלי תבוא, חז"ל מתאר, בעצם כאילו שני מילים במדרש, או אלי תבוא, שאליעזר ניסה לגנוב את עולמו של אברהם, אז פה יש יצירה שלמה שמפתחת את התמה, וכאן אחרי שאתה לוקח יצירה שלמה שעוסקת בנושא כזה, ואתה חוזר לפסוקים, זה מעצים בהרבה את את ההבנה, כי המחזה השקיע בזה המון חום מחשבה, הוא פיתח את זה. ואני אקח עוד דוגמה. זקנה כמובן מהווה
עובדה, מוטיב משמעותי בספר בראשית. לא רק הזקנה, לא רק הזקנה מצד הפוריות של אברהם ושרה, אלא כל הסיפור של יצחק ויעקב ועשיו, יצחק אדם זקן, ואיך מתנהלים מול פטריארך זקן, זו שאלה מרכזית שם בסיפור הברכות. כנ"ל יעקב אחרי זה זקן, יש במדרש בפרשת מקץ נדמה לי, כשמנסים לשכנע, כשהאחים מתווכחים מה לעשות שיעקב לא מוכן לשלוח את בנימין למצרים, הניחו לזקן שתכלה הפת מן הבית או משהו כזה, והוא כבר, דיינו בעצם האחים מנסים שם להתנהל מול אבא זקן, קצת לעשות מניפולציה, הזקנה אצל יעקב משמעותית, הזקנה אצל יוסף, זקנה בספר בראשית היא מוטיב משמעותי, וכמובן, אחרי שקוראים את המלך ליר וכדומה, אתה בא מצויד לפרשנות, ואני צריך כמה שיחות שאתה מסביב לנושא הזקנה בספר בראשית, וכל זה כמו דרך הנקודה הזאת. עכשיו, זה גורם לדבר נוסף. אז כפי שכבר רמזתי, זה גורם לבחינת המכלול יותר מאשר הפסוק הבודד, או למה זה אחרת, אם אתה מתמקד במצב או במציאות, אתה מתמקד יותר במכלול מאשר פסוק בודד. אני פה רק רוצה לומר הזרה מתודולוגית שוב, היות שרוב החומר שהוא משיחות ולא משיעורי תנ״ך, אז זה קצת שונה. בשיחה ברור שאתה יותר מתמקד בנושא ובמכלול, וזה שיעורי תנ״ך, ונגיד זה עוד רגע, אני מניח שזה קצת שונה. אבל יש גם דבר נוסף, ההתמקדות במצב האדם, ודאי בעולמו של אבא שלי, צריך למיטה אולי זה פחות בלט, הובילה להדגשת המימד הטרגי בתנ״ך. היו שנים, שיחה אחרי שיחה אחרי שיחה, הטרגדיה של אברהם, שבועיים אחרי זה הטרגדיה של יצחק, שבועיים אחרי זה הטרגדיה של יעקב, שבועיים אחרי זה הטרגדיה של יוסף, אני כבר לא מדבר משה רבינו וכל השיחות מסביב לטרגיות של משה רבינו שהוא אכן דמות טרגית. עכשיו, זה כמובן בחלק תפיסת עולם, אבל היא נעוצה בנקודה הקודמת לעניות דעתי בקשר הדוק. אם אתה בעצם בא ואומר שאדם הוא, אם אתה מדבר על הומניזם, אתה מדבר על האדם וכוחותיו, אתה בעצם בא ואומר, ופה אני רוצה להוסיף עוד נקודה ששכחתי קודם, אני רוצה להדגיש שהוא הדגיש הומניזם, לא אנושיות. בזה אני חושב שיש הבדל מסוים בין אברהם ומיטל. המיטל דיבר מאוד על אנושיות, על לקבל את האנושיות. אז אברהם ומיטל דיבר על זה שיש לו, אברהם ומיטל אהב מאוד, ויש בארץ נתן לבני אדם, פרק שם שעוסק בזה, להדגיש שגם אנשים גדולים יש חולשות אנושיות, הם אוהבים כבוד, הם מתאכזבים כשיש מעט אנשים שבאים לשמוע אותם, הם רוצים להרגיש סיפוק, יש לו, יש שם פרק שלם וכדרכומת, יש לו שם גמרות למכביר שהוא מעריך שגדולי המוראים גם כן היה להם רגשות אנושיים וגם הוא גם מתעכב בזה על חולשות. אבא הדגיש פחות את החולשות, ברור שהוא הכיר בחולשות, הוא הדגיש יותר הומניזם. מה זאת אומרת? גדלות האדם והציפייה, ושם אפילו הציווי, שאדם יגשים את גדלותו. האנושיות אצלו לא באה להגיד, זה בסדר, זאת אומרת, שאנחנו, הקדוש ברוך הוא לא בא בטרוניה עם בריאותיו, זאת אומרת, זה לא היה איזו אנושיות כזאת, שזה בסדר, גם אני ראש ישיבה, גם לי מותר לאהוב כבוד, אלא זה בא ממקום של, אם יש לך כוחות ועוצמות, אתה אמור להגשים אותם. ואת ההומניזם שם הוא בעצם כמעט דרישה או העמדת רף לאדם שיעמוד בו. וכאילו הקדוש ברוך הוא פוגש את הבן אדם בגן עדן, אומר לו לעובדה ולשומרה. הוא בעצם נותן לו את העולם, מפקיד את זה באחריותו. אם אתה נותן לאדם עולם, מפקיד את זה אצלו, אתה מעצים אותו. ואתה גם מצפה ממנו להמון. וברגע שאומרים, כשאתה אומר, אני בעד את העולם, אבל המדענים והמהנדסים יפתחו אותו, אני נתתי תורה, ותלמידי חכמים
הם אלו שעכשיו יחדשו את התורה, אני בראתי את העולם, אבל הקהילה צריכה לדאוג לחברה וכן הלאה, אז האחריות הזאת היא מניחה עוצמות באדם, והיא גם מניחה אתגרים וחובות. והנקודה הזאת היא מעצימה, היא הופכת את העיסוק באדם לחשוב ביותר, כי הוא תפארת הבריאה, אבל זה גם מכניס ממד טרגי, כי זה ברור שאדם ייכשל. והוא ייכשל משתי סיבות, או מה זה ככה, הוא ייכשל בשתי נסיבות. וזה דבר שפעם שמעתי ממנו גם מפורשות. יש ממד טרגי בחיים באשר הם, כי סוף כל היצור למות. בסופו של דבר, כל אחד ימות, וממילא הפעולות וההישגים ומשמעות החיים שכל אחד יגדע. וזה לא משנה בין 100 או בין יום. בסופו של יום, שירת חייו שכל אחד תיפסק, וזה טרגי באשר הוא. זאת אומרת, כל אדם יודע שבסוף פעילותו ופלטנותו תיגמר. זה מימד טרגי לחיים באשר הם. כמו גם אם כולם ימותו בשיבה טובה, אני חושב שאבא שהייתה איזשהו, הוא העריץ את הרמב"ן, אני לא צריך לומר את זה, הוא העריץ את הרמב"ן. היה קטע אחד ברמב"ן התורה שאני חושב שהיה לו קושי אמיתי איתו, זה קטע שמה מתאר את אברהם אבינו. הרמב"ן אומר שאברהם מת, זקן ושבע ימים, שראה כל טוב, כי הרמב"ן מפרש את הביטוי שבע ימים, שראה כל טוב בחייו, הוא לא צריך לחיות יותר. כל מה שאפשר להוציא מהחיים הוא כבר הוציא. הרמב"ן פשוט הגיע למצב שכמו שאדם שבע מאוכל, כך הוא שבע מחיים, שפשוט השיג הכל. ואני חושב שאבא בא מאסכולה שצדיקים אין מנוחה, לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. הרמב"ן הזה, אני לא יודע איך יכול אותו, שאדם יכול מצב ששבע שבע ימים. ולכן יש טרגיות באשר היא, וצריך לדבר על זה. שנית, יש טרגי מסוג אחר, זה אדם שבאופן השוואתי הוא טרגי. דהיינו, לא אחד שחי עד 120, אלא אחד שמת צעיר, אחד שנסיבות חייו קשות, לא משנה אם זה אין לו בנים, אם זה סומה, אם זה כל מיני מחלות לא עלינו. ויש גם כמובן בתנ״ך מצבים כאלו, יש הרבה עקרות בתנ״ך, יצחק אבינו עיוור, יעקב מאור עיניו איננו מי יודע מה, ועוד כהנה וכהנה, והייתה הדגשה מרובה. עכשיו, כמובן, בעולם הספרות גם צריך לזכור, הנחה בעולם הספרות שטרגדיה מוציאה את המרומם והנשגב באדם, שקומדיה עוזרת להתפרק, אבל שסוג הספרות המרומם והמנסה ביותר, זה הטרגדיה, כי היא גורמת לאדם להוציא החוצה את הכוחות היותר עמוקים שבו. והייתה, נאמר זה ככה, אני חושב שהיה בפרשנות שלו הדגשה לא מבוטלת של עולם הטרגי, אולי אני טועה, אולי לא, יכול להיות שבשנים המאוחרות יותר דווקא זה אומם קצת, אבל ודאי שזה היה, זו הייתה נימה די משמעותית, וכמובן גם פה אפשר לומר שהוא הולך בעקבות גם מורו ורבו סולובייצ'יק. סולובייצ'יק כותב בקטע מאוד חריף לגבי הקידה, הוא כותב כך, הקרב את קורבנך הזה ועוצר מכן ניתן איש הדעת בכירי האומה מאותה שעה כשגלות הקרב התעסקו בפעולת הקרבה מתמידה. הקדוש ברוך אמר לאברהם קח לבתך את יצחק שאהבת את יצחק, כלומר תובע לך את הקורבן הגדול ביותר, אל תשלה את עצמך כי לאחר שתשמע בקולי יתהלל את בנך לעולה אתן לך בן אחד במקום יצחק. כשיצחק ישחק במזבח תשאר גלמוד והריב, ועוד ממשיך בדברים מאוד חריפים. בגוד הרב קוק, שבאת אברהם אבינו הולך לעקדה מחייך ו... עכשיו, אז כמו הגישה, גישה המעצימה את האדם, המדינה אותו במרכז, ובאה לזה עם עולם הספרות, היא גם תדגיש את המרכיב הטרגי. ואני רוצה עוד כמה, תכף לציין, סליחה, הוא דיבר גם הרבה מאוד על יוסף. ובסופו של דבר,
אחרי כל ההצלחה של יוסף, ואני אקריא את זה כבר עכשיו, זה ממש נקרא בחיו של יוסף, והוא כותב פה כך, הוא מתאר שם את כל מה שתבין, נגיע לזה עוד רגע. ברגע זה מגלה יוסף את המגבלה שבכוח, את המגבלה שבעוצמה, ועד כמה הקשר האנושי, האישי והמשפחתי עולים כהנה וכהנה פני הכוח והעוצמה. בסופו של דבר היכן הוא הכוח, איפה הוא עצמה, הכוח אמור לבוא לידי ביטוי בתלות. אכן בסופו של דבר מי תלוי במי? הם תלויים בו, האחים ביוסף, בריבון, באדון, במשה, משנה למלך, או שמה הוא זה שתלוי בהם, קמה על אהבתם ורוצה בקרבתם. ומוסף אל אחיו אנוכי מת, כל הגדולה, כל הריבונות, כל האדנות, כל השלטון, היו כלא היו. שר האוצר מת, שר הביטחון מת, הכל ירד לטמיון, ואלוקים פקוד דפקוד אתכם, אתם שייכים לבית אבא, אתם שייכים אליו, מייצגים אותו, ואני נותרתי בחוץ. הכניסו אותי. אז פה, כאמור, גם יוסף מתגלה, בסוף כל הסיפור, בפסוקי הסיפור של ספר בראשית, יוסף הוא הדמות הטראגית. יוסף הוא זה שבסופו של דבר גלמוד, למרות שבני שילשים, גם בני מחיר בן מנשה, בסופו של דבר יוסף, גם הוא גומר בפרשנות של אבא כדמות טרגית. וכאן, בקיצור נמרץ, הגישה הזאת השפיעה גם על בחירת החומרים. כבר הזכרתי העדפת הנביאים האחרונים והכתובים על פני הנביאים ראשונים, או הפרקים ההגותיים על פני הפרקים הפוליטיים, זה בא לידי ביטוי בפרשנים. בפרשנים המרכזיים, יש פה קטע שאני כרגע זמן להקריא אותו, שהוא מדבר שם על, סתם, וזוהי פרשנים כדוגמה באלמה, אז באיזה שמות נופיעים? הרמב"ן והנציב. ואין ספק ש... המדת הרמב"ן במרכז המכלול הפרשני קשור בנקודה הזאת שהרמב"ן יותר מכל פרשן אחר הוא ער ורגיש לסיטואציות אנושיות. אם אני שואל את עצמי איזה רמב"נים אבא נגיד הכי הקרוב אליהם, אז יש אחד דוגמה מפורסמת מאוד, זה רמב"ן שמתאר את המפגש בין יעקב ליוסף. והנכון בעיניי כי כבר היו בני ישראל כבדים קצת מזורקן, וכשבא יוסף מרכב את המשנה ועל פניו המסווה כדבר אחרי מצרים, לא היה ניכר לאביו וגם אחיו לא הכירוהו. טוב, אני אצטט בעל פה, סליחה, לא אין פה את ה... למה יעקב בוכה? אומר הרמב"ן בסוף, כי הרמב"ן אומר בניגוד לרש"י שיעקב בוכה ויוסף לא בוכה. כי כתוב שם ויף, כשון יחיד, לא בשון רבים, אומר הרמב"ן, שהבוכה הוא יעקב יוסף. למה? כי יעקב ממשיך לבכות. כשבא יוסף בקטע המשנה ופעם המצטף דרך מלכי מצרים, יוסף בא להראות יעקב איך הוא מוצלח, כמה הוא הצליח בקריירה שלו, כמו כל ילד שרוצה להפגין לאבא כמה הוא הסתדר. לא היה ניכר לאביו וגם אחיו לא הכירוהו, ואז יעקב בוכה כאשר יבכה עליו תמיד עם הזה, והדבר ידוע דמעתו של מי מצויה. האב הזקן המוצא את בנו לחרוש ועבל, או הבן הבכור או הבחור המולך. אבל בואו נסתכל פסיכולוגית, מי יבכה? האב הזקן שמוצא את בנו לחרוש ועבל, או הבן הבחור שעסוק בקריירה בחיים שלו? ברור שההורה תמיד יבכה על הילד, הרבה יותר משהילד יבכה על ההורים. וזה הקטע שהוא הזדהה איתו ביותר. אני אקח קטע אחר, זה רמב"ן בפרשת שמיני. כתוב שם שמשה אומר לאהרון, קרב אל המזבח ועשית חטאתך. משה אומר, צריך לעודד את אהרון, הוא כאילו נרתע מלגשת למזבח. אז אפשר לדבר על ענווה. נכון, הרמב"ן אומר כך, רבותינו נתערו בזה, ומשלו משל מה הדבר דומה למלך בשר ודם שעשה אישה והייתה מתביישת מלפניו. נכנסה אצלה אחותה, אמרה לאחותי, למה נכנס לדבר הזה לא שתשמשי את המלך? הגיסי דעתך ובואי שמשי את המלך. דהיינו, יש איזשהו צניעות, איזשהו הססנות, ביישנות, לאהרון, לעמוד שם במקדש, באיזשהו מקום מיוחד עם הקדוש ברוך הוא.
אבל אחר כך, עכשיו, ויש אומרים, כי היה אהרון את המזבח כתבנית שור והיה מתיירא ממנו. ונכנס משה אצלו והוגיע אותו. זה המדרש, אומר הרמב"ן. וטעם דבר זה, כי בעבור שאהרון קדוש השם, ואין בנפשו חטא זולתי מעשה עגל, היה החטא ההוא קבוע לו במחשבתו. זה פסיכוזה. אהרון, כל מה שהוא הסתכל ראה עגלים. כי כעניין שמה וחטאתי נגדי תמיד, והיה נדמה לו כי הוא צועת העגל שם מכה בכפרותיו. הרמב"ן רואה את אהרון ניגש למזבח, ורואה את המזבח בצורה של עגל. כאילו החטא רודף אותו. החטא רודף אותו, לא מסוגל להשתחרר, חטאתו נגד. זאת ההבנה של טבע האדם שכל כך הקסים אותו, ולא רק רמב"ן ונציב והפרשנים הללו, אלא ופרשים אחרים שהיו הרבה מאוד אמירות יפות בפשט, פחות תקשר איתם, כי הבעיות המרכזיות שהטרידו היו הבעיות הללו, מצב האדם, וכמובן, בהקשר הזה המדרש. המדרש שעוסק המון בדברים, המדרש עוסק במיליון ואחד דברים, אבל מתעסק מאוד מאוד במציאות האנושית, ולכן גם מצב המיטל, גם מצב המדרש היה מקור מרכזי. טוב, עכשיו עוד הערה אחת בהקשר הזה, ואז אני רוצה לסיים קצת, לחזור ליוסף. כפי שכבר אמרתי, ויש פה הרבה השפעה מהסולובייצ'יק, שאלף הביא את התנ״ך כטקסט מרכזי בחוויה הדתית העכשווית, וראה את התנ״ך כעוסק במצבו של האדם. אבל יש הבדל אחד משמעותי. אחד היה פילוסוף, השני היה דוקטור לספרות. פילוסוף עוסק במצב האדם התיאורטי הכללי. הסולובייצ'יק מתעסק המון עם בראשית פרק א', פרק ב', פרק ג', והיינו עם מצב האדם הידיעה. והוא מנתח שם את האדם באשר הוא אדם. הרבה פחות הוא מתעסק עם המצבים הקונקרטיים. אפילו כשמדבר על מצב קונקרטי, כמו חנה ואל, כמו אלקנה וחנה ופנינה, הוא מדבר בנימות מאוד כלליות. זה מפגש בין אבא לאימא, בין זכר לנקבה. אז אבא שהוא בא מעולם הספרות, זה הרבה יותר במפגש הקונקרטי. כאילו, מי הדמויות עם האישיות, לא מן, קפיטל אם, אלא הדמויות הקונקרטיות, אברהם, שרה, עשיו, זה לא איזשהו נציג האנושות, אלא זה הסיטואציה הקונקרטית באשר היא. אוקיי, ועכשיו אני מגיע פה לסיום. בזמנו, לפני 55 שנה, אבא נתן הרצאה, שבו הוא דיבר באמת שצריך לאמץ את הגישה הספרותית ללימוד תנ״ך. כמו היום זה נתפס כדי מובן מאליו, ואז לא. הוא גנז את זה. זאת אומרת, הוא נתן את ההרצאה, כתב את זה וגנז את זה. זאת אומרת, הוא כתב את זה וגנז את זה, גם היו לו קצת היעורים אם זה מומלץ או לא מומלץ לפרסם את זה. חשב שחיים הדברים שם לא התקבלו בציבור, כי ציבור לא ראה לנכון, יש מקרים ספרותיים בתנ״ך, זה כאילו זילות הקודש. לאחר מכן, כעבור עשור, הוא רצה לפרסם את זה, והוא נתן את זה למישהו שביקש, העריך את שיקול דעתו, ואותו אחד אמר לו, פסק לו, אפשר לומר, לא לפרסם, וזה באמת לא פורסם. זה פורסם כעבור 40 שנה, לפני 7-8 שנים זה פורסם, ובאחרית דבר הוא כותב שם, שבאמת זה כאילו במחאות הוא פספס את הרכבת, שהיום זה כבר נתפס כמובן אליו, אז אולי בדברים אינם באמת כבר, אז בסוף הוא כותב, הוא חושב שבחוץ לארץ עדיין זה חשוב להשמיע את הדברים, בארץ באמת, במידה רבה, הדברים כבר התקבלו ומיותר לחזור. הוא גם העיר שם, שבסוף הוא אומר, הוא כותב שם, אני לא עסקתי בזה, אני לא כתב, לא פרסמתי בתחום, הסיבה היא כמובן התיעדוף, ובשביל זה נתתי את השיעור הזה, כי אין הרבה כאלה. אבל שם, באותו מאמר, הוא מדבר על גישה ספרותית, בכל הסיבות שמניתי קודם. כל מה שמניתי קודם זה בעצם נובע משם, אבל הוא כן מדבר שם על ניתוח ספרותי הרבה יותר נקודתי, הרבה יותר פרטני.
כאילו כן, כן לשבת ולקחת פסוק בודד, מילה בודדת ולחפש הקשרים. שכמו לרוב המדיום של שיחות לא מביא את זה לידי ביטוי. אבל כפי שאמרתי קודם, הוא נתן שיעור פה במאה יון לפני 12 שנה, וזה תומלל ופורסם. ושם זה שיעור נפלא, בחיו של יוסף. מי שבאמת רוצה גם לקרוא מאמר נפלא ליוסף, וגם להכיר את שיטתו הפרשנית, במקום להקשיב לי במשך שעה, אני בראש ממה מי שיקרא, זה ייקח פחות משעה, יקרא את המאמר הזה, בחיו של יוסף, ושם באמת יהיה שילוב של שני הדברים. יש שם ניתוח, יש שם א', ניתוח של הסיטואציה ומה עובר נפשו של יוסף, יש שם, הוא מוצא 8 פעמים, קודם כל עצם בעיניי, הנקודה הכי חשובה פה, הנקודה הארכימדית של כל הפרשנות פה, היא היכולת זאת לבכי כלב הסיפור. עדיין להתמקד בבכי כמרכיב מאוד משמעותי בדרמה, כי זה שזור כחוט השני, והוא לא מצא את זה כי הוא חיפש מילה מנחה, אלא הוא הגיע לזה כי הוא פשוט רואה בכי כמציין סיטואציה אנושית טעונה. וכשאתה רואה סיטואציה אנושית טעונה 8 פעמים, אז אין ספק שאתה מתביית על זה. והוא מנתח שם כל פעם, פעם הוא בוכה מתוך מצוקה כזאת, והוא מנתח שם בצורה מאלפת את מדוע כל פעם יוסף בוכה, מה הלחץ הנפשי, כאילו, במרכז הדרמה מתחולל בשיר האחרון של ספר בראשית, נפרס את מערכת היחסים המורכבים, מסכת היחסים המורכבים, הבעייתים והסבוכים בית יעקב אבינו. זה בעצם אומר הכל על הגישה ועל מוקד הפרשני. בטרגדיה רבת גוונים זו, משתלב גורם אחד מפתיע, מדבר שם על הבכי, ניקח פה דוגמה אחת או שניים, ניתוח מפורט יותר שכל בכייה ובכייה מוליך אותנו לשתי הערות כלליות. ראשית, הבכי איננו תופעה מונוליטית ואחידה, מדובר במשהו מגוון ורב עומק, הן מצד אופיו ותכנה מצד שורשיו, ואחר כך הוא מתחיל לנתח, ואין לי זמן להקריא את הכל, אבל הוא פשוט מנתח פה למה כל פעם הוא בוכה, פעם ככה, פעם ככה, פעם ככה, כל פעם הוא בוכה מסיבה אחרת, ותוך כדי זה הוא גם באמת עושה ניתוח מדוקדק, ספרותי מדוקדק של מילים בודדות, והוא בקושי עסק, כפי שאמרתי קודם, הוא בקושי עסק בזה, הוא כמעט נתן שיחות, אבל כשהוא עשה את זה, ופה זו דוגמה טובה, ויש עוד כמה הזדמנויות שהוא עשה את זה, היה אפשר לראות שנדבר בבן אדם שקיבל תואר מהרווארד בספרות, היכולת לנתח מילה בודדת, לעקוב אחריה, להנגיד, להשוות, ואני ככה אסיים בקטע הבא, שזה אולי מסכם את כל הסיפור הזה. הוא מדבר שם ויבוא החדרה, זאת אומרת שיוסף ויבקש לבכות, ויבהר יוסף כי יחו החמה ולכה ויבקש לבכות, ויבוא החדרה ויבש שמה. דילגתי פה כמה פסוקים. המעבר מהפרוזדור לתרקלי אינו מבטא רק מעבר פיזי במקום אחד למשנהו, זהו מעבר מרובד אחד של קיום לרובד שונה לחלוטין, לא מהחיצון, לא מהפנימי, העולם הביתי. בתיאטרון אליזיבטי באנגליה, נהוג היה להציב על במה טרקלין ופרוזדור, הטרקלין המעין חדר חיצון, במה חיצונית שם מתרחשו המאות הכלליים, הפומי הרטוריקה, לצד זו עומדה במה פנימית אינטימית יותר, במה זו ביטלת לפני ולפנים, כשיוליה, גיבורת מחזור של שייקספיר, רומא ויוליה, מכריזה, My dismal scene, I need, must act alone, היא עוברת מן הפרוזדור לטרקלין, ויבוא החדר, איפה אותו מעשה קודר, דיזמל סין, אשר יוסף מוכרח לבצע לבדו. בקיצור, זה הכל. הסמליות של החדר הפנימי מול החדר החיצוני, הניתוח הראשוני, וגיוס כמות טקסט ספרותי של אלפי שנים אחר כך, בשביל להמחיש ולהדגים את הדרמה האנושית. זו דוגמה טובה, כמו אידך זילגמור, ותודה רבה.